מי שרוצה להבטיח את הבית השלישי, שיבוא לראות את תוצאות הבית הראשון והבית השני. ואז יקבל גם רצון וגם מוטיבציה לעשות את כל מה שצריך בשביל לבנות את האבנים ולפרק אותם. וואו. אין לי שום ספק שהמקום של העם היהודי... וואו. יש תקופות נעימות, יש תקופות קשות, יש לנו שלום, יש לנו מלחמה. מי את זה? זה היה מרתק, ויש בזה משהו קסום לעבור במנהרת הזמן ולראות איך חיו כאן לפני ולהבין שאפשר לחיות פה גם אחרי, נכון? עם קצת כוונות טובות וקצת פרס. תודה רבה לכם.